המנחה של האירוע בהלפרין, הוא קיבל אצלנו את החינוך לפני 17 שנה, ואנחנו די מאוכזבים. מצד אחד האירוע מאוד יפה, הוא מנהל את הערב בטעם טוב, אבל לחיים על השולחנות אין, וזה בעיה. איפה הלחיים, הרב הלפרין? אז אני אעשה בשבילכם לחיים. אצלנו באוקראינה מתחילים עם לחיים, גדי לו לגימו שמקרבס, גוטיונטף, וכפי שהברכה שאנחנו רגילים להגיד ביוטס קיסלב, לשון הטייבו, בלימוד אכסידס ובדרכי אכסידס, תיקוסיימו ושיחוסיימו, לחיים לחיים. אני לא יכול בלי להתחיל עם הקורס הטייב. למי שיושבים פה לידי, ברשות המורד האסרי, הרב אשכנזי, שהאבא שלו זה מאירי ורבי, הוא זה שקיבלתי אצלו שימוש, אני יכול להעביר לך את השימוש שקיבלתי ממנו. יש לי הרבה מאוד ניסיון עם הרב אשכנזי, הרב שלמה אמר שתמיד תמך בנו ועזר לנו. הרב יוסל אהרונוב, בשנים הראשונות היינו רעיבים ללחם באוקראינה, והוא שלח לנו כל שבוע משלוחים של אוכל מהמקולת בכפר חבד. מגיע לו הקורס הטייב. הרב שמואל חיפר, תקשיבו, אנחנו הגענו לאוקראינה, היה מצב קשה ביותר. רב שמואל, הגעתי לארץ, רב שמואל בא לבקר אותנו, עזר לנו להקים את המוסדות, ואז הלכנו בבני ברק לאסוף כסף. רב שמואל חיפר. אתם מבינים שרב שמואל חיפר בשבילו לאסוף כסף, הוא הרי החושב הרעיד, היינו דופקים בדלתות בבני ברק, והוא, כשהוא דפק בדלת, הוא קיווה שאף אחד לא בבית. נכון? אתם זוכרים רב שמואל? הרב פנחס אלטויז, ידידי, שעד היום הוא עוזר לכל השלוחים בעולם, ואני בסייחום, הוא תמיד 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, תמיד עוזר לשלוחים. יוסי שניירסון שעומד שם, הספר תורה הראשון שקיבלנו בדניפר, בטוב שינונה אלף, היה מיוסי שניירסון. וכמובן אח שלי, יושב ראש המועצה הדתית, שהוא מדריך אותי תמיד ועוזר לי, ואני רוצה להזכיר לכם, המקום הזה, בטוב שינטס, שזה 1949, אם אני לא טועה, החתונה הראשונה בכפר חבד, והחתונה הראשונה של יוצאי רוסיה, העלייה הראשונה של יוצאי רוסיה בארץ, של ההורים שלי, רב ראובן ודובה קמינצקי, הייתה במקום הזה בדיוק. עשינו מדידות היום עם יוסל, זה יוצא בדיוק במקום הזה, איפה שאני עומד ומדבר, הייתה החתונה ובאיזה תאריך בחי אלול. אז אני מקווה שבאמת, זו הייתה החתונה הראשונה, ובנימין ריפקין לא נמצא פה, אבל אנחנו פתחנו את הפתח לכל החתונות, מגיע לנו 10% מכל ההכנסות. באוקראינה הכל זה עובד עם אחוזים. אבל אז הבנתי שאצל ריפקינים הכל זה מוסד צדקה. לפי שראיתי את המחירים אצלם, כמה עולה חתונה וכמה עולה בר מצווה, הבנתי שבמקום להרוויח אני צריך לשלם 10% מההוצאות, אז החלטתי שאני מוותר על השותפות. איפה בנימין ריפקין? לא נמצא פה, הוא כנראה הלך לישון. צריך לקום בשלוש בבוקר להכין את השניצלים, לכן הוא יושן. על כל פונים, אנחנו פה היום כדי לספר על דייר השביעי. אני רוצה להגיד לכם שבכמה דקות שנתנו לי לדבר, לספר את הסיפור הגדול, איפה הכל התחיל, מאיפה הרבה, ואיפה הכל התחיל בכזו... בכאלה מספר דקות לא שייך, אבל בכל זאת ננסה להגיד משהו, שתקבלו קצת ממה שקורה. ובכלל ידוע שיש אמונה סדיקים, שאמונה זה על פי שמי, צריך להאמין, איפה שאני נמצא בדניפר זה הכל באופן של ראייה גשמית, לא צריך להגיע אפילו לדרגה של אמונה, הכל ברור והכל גלוי, ומי שלא מאמין לי שיבוא לדניפר ויראה את זה בעצמו. יש היום טיסה בשעה 1:20, מי שרוצה מוזמן לבוא איתי בטיסה לדניפר, ולראות את זה בעצמו, את כל מה שאני הולך לספר לכם עכשיו. ונחזור קצת אחורנית, היות ואנחנו חוגגים היום את יוטס קיסלב, שזה חג של האלטר רבה, וידוע שנוטס תחילוסום בסייפון,
וסייפון בתחילוסון, יש דבר מדהים, ואני רוצה להודות לאחי יוסף יצחוק קמינצקי, שגילה לי את זה בזמנו, תמיד יוטס קיסלב היה חג הגאולה. זה חג של חסידי חב"ד. הרבי ישב בבית סוהר, הוא יצא מהבית סוהר, ויש חגיגה, עושים לחיים וברוך השם, יש התוועדות. מה קרה יום בהיר אחד? הרבי רש"ב, יום בהיר אחד, משנה את הסטטוס של היום הזה. במקום שזה יהיה רק יום הגאולה יוטס קיסלב, שזה חג פנימי של חסידי חב"ד, פתאום זה הופך להיות לראש השנה לחסידות. אנחנו מבינים טוב מאוד מה זה ראש השונה. ראש השונה זה דבר שקשור עם כל העולם כולו. זה משהו שקשור עם משהו, עם דברים גדולים שהולכים לקרוא. מתי הרבי רש"ב החליט לקרוא ליוטס קיסלב ראש השונה לחסידס, המילה ראש השנה, ומי שלמד קצת גמרא יודע שראש השנה היא ראש השנה של כולנו, יש השנה לאילנות, זה דברים שקשורים עם כל העולם כולו, זה קרה בתוף ריש סמך בייז. מה קרה בתוף ריש סמך בייז? הנשמה של הרבי ירדה לעולם. ופתאום יוטס קיסלב נהיה ראש השונה לחסידס, כי התחיל מצב חדש בעולם, התחיל הראש השונה לחסידס, כמו שהראש השונה הראשון, שהרי ידוע שהעולם נברא בחוף ה' אלול, אבל זה לא היה ראש השונה. עברו כמה ימים, ורק כשנברא אדם הראשון, זה הפך להיות ראש השונה. כי רק כשיש את האדם הראשון שמבין מה קורה, שיש לו תוכנית, ומבין ומכיר, אז זה הפך להיות ראש השונה. כשהנשמה של הרבי ירדה לעולם בניקולאייב בתוף ריש סמך בייז, זה הפך להיות ראש השונה. כי התחיל דור השביעי. ואנחנו שמים לב לדבר מאוד מעניין. כל הרבים שלנו, ואני רוצה שהילדים יקשיבו, זה מאוד חשוב. הרי היום בעולם, זה בדרך אגב, היום בעולם יש 4,500 שלוחים שפועלים בעולם. והרבה מאוד מהצעירים שיושבים פה חושבים, כל המקומות תפוסים, אני כבר כנראה אצטרך לחפש איזו עבודה אחרת. אני רוצה להגיד לכם, אנחנו צריכים כל אחד מכם, העתיד של העולם, של יהדות העולם תלויה בכם. יש בעולם היום 15 מיליון יהודים, ובשביל כל 1,000 יהודים צריך מינימום שליח אחד ואשתו. זה אומר שצריך 15,000 שלוחים. תזכרו את מה שאני אומר לכם. בעוד 5, 6, 7, 8 שנים יהיו בעולם 15,000-20,000 שלוחים. העולם צריך את זה וזקוק לזה. לכן העתיד של לובביץ' תלוי בכם. ואם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה כשהרבי נולד, כל הרבים נולדו בערים חסידיות. ערים חסידיות זה מקום מאוד נוח, מקום מאוד... יש את פברינגנס, כולם שומרי מצוות, איפה הרבי נולד? הרבי נולד בתוף ריש סמך בייז בעיר ניקולאייב. העיר ניקולאייב, אני אספר לכם עכשיו סוד. שהרבי רש"ב נסע מאודסה לקרימינצ'וק, הוא לא רצה אפילו להיכנס לשם. הסיבה כי בעיר הזו היו יהודים מחללי שבת בפרהסיה, הם פתחו חנויות בשבת. הוא לא רצה להיכנס לשם. זו הייתה עיר מאוד גדולה, עם נמלים ותעשייה. ואיפה הרבי נולד? דווקא במקום הזה. איפה הרבי ממשיך לגור כשהוא בגיל 7, גם בעיר גדולה מאוד, עם הרבה מאוד אפיקורסים, שונאי דת, בדניפרופטרובסק. זו לא הייתה עיר חסידית בכלל. ומלידתו, הנשמה של הרבי נמצאת בכאלה מקומות, כיוון ששם מתחיל דור השביעי, שם מתחיל התיקון הגדול שהרבי פועל בעולם. ניקולאייב ודניפר. ואני רוצה להגיד לכם, כשאנחנו היינו אמורים לצאת לשליחות בדניפר, וזה סיפור מאוד ארוך. כמה זמן יש עוד? הרב אלפרין. הרבי ענה על כמה אנשים, על כמה שלוחים שרצו לצאת לדניפר אינו מתאים, ודווקא עלינו זכינו שהרבי כתב אישו בשעותי והוא מוצלחס, ויבשרותי ויבשרותוב, ובכלל ידוע עולם השליחות של הרבי, והעולם השליחות של הרבי זה דבר מדהים הרי. הרי אתם, דיברנו, שמענו קודם את הלפרין, חוץ מזה שאין לו פה וודקה על השולחן,
יש עוד בעיה איתו. הוא סיפר קודם, יש אוכל כשר בכל מקום. אני רוצה להגיד לכם, חב"ד זה לא קייטרינג סרוויס. זה לא האוכל. חב"ד היום מדליקה את כל העולם היהודי. חב"ד שינתה את כל האופן איך שיהודי מסתכל על עצמו. אני רוצה להגיד לכם, זה לא סתם שיש לו תערוכה כשהוא מגיע לנפאל או לתאילנד. קייטרינג זה דבר טוב, אבל זה לא האוכל. מה שקורה היום בעולם זה שינוי מהותי. איך שיהודי מסתכל על עצמו, יהודי התחיל לכבד את עצמו, יהודי התחיל לאהוב את עצמו. אתם לא מבינים, אתם נמצאים בארץ ישראל, זכיתם. בכל העולם, בפרט אחרי השואה, היה מצב נורא והיום שיהודים הפסיקו לכבד את עצמם. והרבי ממשיך לשנות את כל העניין. וכשאנחנו יצאנו לדניפר, אז ידוע שבכל העולם יש שלוחי של אדם כמייסה. מה זה שלוחו של אדם כמותו? מה לימדו אותנו? שיש שליח של הרבי, שהוא כמו, צריך לזכור את המשלח, ושלוחו של אדם כמותו, וזה הכל בכוח המשלח. כשאנחנו הגענו לדניפר, אנחנו גילינו דבר אחר לגמרי. מי שהקים את הקהילה הנפלאה הזאת, זה הרבי בעצמו. ואנחנו צריכים רק לא לקלקל. כל דבר שקורה בעיר הזאת, הרבי בונה וממשיך לבנות. כמו שהוא עושה בכל העולם כולו, אבל רק אצלנו זה בגילוי. כמו שראיתם פה בווידאו, שהרבי אומר, יש שם רחוב ששייך אליי. כשאנחנו יצאנו לשליחות, הרי הרבי מנהיג את העולם, אבל הרבי גם דואג לכל יהודי, ולפני שיצאנו לשליחות, האמת היא זה כבר היה אחרי שיצאנו, והרבי ראה את אשתי עומדת, ושאל את הרב בנימין קליין, האם חנה קמינצקי יודעת שבדניפר אין אוכל בחורף? למה? כי בחורף הכל קפוא ואין אוכל. האם הם יודעים שצריך להכין תפוחי אדמה לפני החורף? אז בנימין קליין חיפש אותנו ומצא את אשתי. אני הייתי אז בדניפר ואשתי הייתה בניו יורק, היא הייתה צריכה ללדת. ובנימין קליין שאל האם, שהרבי מתעניין לדעת, האם אנחנו יודעים שצריך להכין תפוחי אדמה. אז אשתי אמרה לבנימין שהכנו 850 קילוגרם של תפוחי אדמה. ושבנימין סיפר את זה לרבי, הרבי היה מאוד צבע רצון. שאנחנו באמת הכנו מספיק אוכל לחודשי החורף. הרבי דאג שלא נשאר רעבים בדניפר, כי הוא זכר מהזמנים שלו את הרעב ואת הצער. והרי ידוע, שדניפר, שזה העיר של רב לוי יצחק ורב צנחנה, היו הרב והרבנית בעיר במשך 30 שנה, ועוד יותר, הרב רשב שהזכרנו אותו קודם, נלחם על כך שהרב רב לוי יצחק שניירסון יקבל את המינוי לרבנות בדניפר, דווקא בעיר הזאת. והייתה אז בעיה, היה אז איזה מאבק עם ציונות וחסידות, שברוך השם היום אנחנו רואים בו את השר ישראל כץ, היום הציונות זה חסידות וחסידות זה ציונות. נכון? זה אותו דבר היום. הציונים הכי גדולים זה החבדניקים, והחבדניקים הכי גדולים הם ציונים. אבל אז היה תקופה אחרת. היה איזו בעיה, והיות והרב הרשב כתב, אז הציונים בדניפר, בעיר שלנו, שתמיד הייתה עיר עשירה, והיא עד היום עיר עשירה מאוד. יש שם כמות גדולה מאוד של יהודים עשירים, יש שם איזו ברכה מסוימת, בזכות הרבה. ומנחם מוסישקין, שיש הרבה מאוד רחובות על שמו בארץ, הוא התנגד למינוי של רב לוי יצחק שניירסון. הוא אמר, אני לא מוכן שיהודי שכתב מכתב נגד הציונות בתנאים ובמצב שהיה אז, יתמנה לרב. ואז מוסישקין עזב את העיר, והשבר שלו, השבר שלו זה חמו, יהודי בשם פלי, שהיה יהודי אפיקורס, לא שומר שבת, ישב על רחוב קרל מרקס וישן סיגרים בשבת, שמע על כל הסיפור, והוא אמר, אני רוצה לפגוש את המועמד של הרבי רשב, ואחרי שהוא פגש אותו, הוא אמר, אני הולך למנות אותו כרב. עכשיו, התנועה הציונית לא הסכימה עם המינוי, אז פלי, שהוא היה מהנדס הראשי של העיר, בעיר הזו דרך אגב, 60% מהתושבים היו יהודים. תמיד, זה הייתה עיר כזו מאוד יהודית, הוא התפטר מהתנועה הציונית, ועוד דבר רציתי להגיד לכם, הרבה מאוד מהאדמות, זה חשוב שהשר ישראל כץ, שבונה דרכים היום, וברוך השם מצליח מאוד, רוב האדמות שנקנו פה בישראל מערבים,
הגיעו מהעיר שלנו, הכספים. יהודים מדניפר אספו כסף ותרמו כדי לקנות אדמות פרטיות מערבים בישראל. יש על זה ספר שלם מצבי הרכבי, מי שרוצה בפרטים יפנה לאחי יוסף קמינצקי, ההיסטוריון של חב"ד. יש לו פרטים בעניין, אבל יש ספר. אז אחרי שאוסישקין עזב ופלי החליט שהוא רוצה לעזור לרב לוי להתמנות לרב, והוא הצליח, רב לוי יצחק שניאורסון התמנה לרב. ואני רוצה להגיד לכם, הם, רב לוי יצחק ורב צנחנה, סבלו בתור יהודים, בתור חסידים, בתור מנהיגים יהודים. זו הייתה תקופה קשה מאוד. ואנחנו יודעים שב-1939 רב לוי יצחק, טוב ריש סמך צדיק טס, רב לוי יצחק נכנס לכלא, הכניסו אותו לכלא, וכל העבירה שלו הייתה שהוא עזר ליהודים להיות יהודים יותר טובים. ועל מה הוא נכנס לכלא? על זה שהוא עזר ליהודים לאכול מצה שמורה ומצות מהודרות, שדרך אגב חשוב מאוד להזכיר, ידוע אנחנו נמצאים בכפר חב"ד, ידוע שהמסירות נפש של רב לוי יצחק, הרב של העיר, הייתה על מצות, מצה שמורה, וזו הייתה הפרנסה של המדינה, היות ובאזור שלנו גודלים חיטים ויצור של קמח וכולו וכולו, ובממשלה ביקשו מהרב שנתן את ההכשר שלא יקפיד, אם נכנס קצת מים וקצת רטיבות שלא יקפיד, והם אמרו לו, הם איימו עליו שאם הוא יפגע בפרנסה ובהכנסות של המיסים, הם יכניסו אותו לכלא. והוא נסע לקלינין, קלינין היה נשיא של ברית המועצות אז, והוא הגיע לשם ושכנע את קלינין בצדקתו, וקלינין נתן הוראה באמת שיתנו לו, יאפשרו לו, לאפשר לתת ליהודים לאכול מצות שמורות. כמובן כשסטלין שמע על זה, הוא מאוד כעס, ובאמת בערב פסח הוא הכניס אותו לכלא. ואני רוצה להגיד לכם, כשאני הגעתי ב-1990, הקג"ב, הם פגשו אותנו וידעו בדיוק מי אנחנו, הם לקחו אותי למקום איפה שישב רב לייביק, ואיפה שירדו לחייו, והיכו אותו וייסרו אותו. זה באמת רחמנות גדולה, ועל זה צריך להגיד, הזוירים בדים או ברינו יקצוירו. היום, הרי מה זה זוירים בדים או ברינו יקצוירו? הרי לכל דבר יש המשך. בדניפר היום יש את המאפיית מצות, מאפייה של מצות שמורות הכי גדולה בעולם, תחת השגחה של הרב אשכנזי. מי הקים את המאפייה הזאת? רב יאנוש סטמבלר. יושב פה רב מאיר איתנו, רב מאיר צבי סטמבלר, שאני בטוח שזה באמת נחת לרב ולרב לוי, כשהיום 120 יהודים מופיעים מצות שמורות שמופצות בכל העולם. סטלין סגר את המאפייה, והרב פתח את המאפייה מחדש. ומאיר עושה כסף. אם אתם צריכים תרומה, בבקשה. ובשבילי 10%. כן, מאיר? כשאני יצאתי לדניפר, הגעתי לעיר, לא יכלתי, אני לא הבנתי, הרב אומר, מדבר איתנו ברוסית, דברו ברוסית, והרב שואל אותי ואת אשתי, איך אתם מדברים ביניכם, ברוסית או לא ברוסית. לא יכלנו למצוא מתורגמן. לפני שהגענו, הקג"ב פנו לכל המתורגמנים בעיר, אל תעזרו לשליח של הרב מלובביץ' שמגיע. ואחד מהמתורגמנים, שהוא ידע יידיש ועברית ורוסית, שפנינו אליו ואמרנו לו, תתרגם אותנו, הוא כמעט והתעלף. עברה שנה, וראיתי אותו ברחוב, אמרתי לו, סשה, תגיד, למה לא רצית לתרגם אותנו? מה עשינו לך? הוא אומר, תשמע, לפני שהגעתם, הזמינו אותי לקג"ב, ואמרו לי, מגיעים לפה החסידים והשלוחים של הרבי, אנחנו יודעים שאתה מלמד עברית ואתה עוסק בפעילות ציונית, אל תתעסק עם מי שמגיעים. אם לא תתעסק איתם, ניתן לך רשות ללמד עברית. אז שאלתי אותם, למה שאני לא אתעסק איתם? אז הם אמרו לי, כי הם אנשים מסוכנים מאוד. אז שאלתי אותם, למה הם אנשים מסוכנים החסידים? אז הם ענו לי, הקג"ב אמרו לי, הסיבה שהם מסוכנים, כי הם לא מפחדים מאף אחד. זו הייתה התשובה. יש משהו מעניין, אני התחלתי בזה שהרבי בונה אצלנו את המוסדות, ויש אצלנו, כמו שראיתם קודם, את הבניין היהודי הכי גדול בעולם.
כשאומרים את הבטילים הזורים בדמעה ברינה יקצורו, אצלנו זה במוחש. יש את המקום איפה שרבלי יצחק ורבי צנחנה גרו. איפה שהם חגיגו את החתונה של הרבי, אבל בלי החתן והכלה. תתארו לכם הורים חוגגים חתונה בלי האבא ובלי בלי הבן ובלי הבת ובלי החתן והכלה, כי לא הרשו להם לנסוע. 5 מטר משם נבנה הבניין היהודי הכי גדול בעולם. יש שם 1,400 מזוזות. כמה מזוזות יש פה בביס מנחם? 7, 8? פשוט תתארו את ההבדלים. 1,400 מזוזות. וכשבנינו את הבניין, הייתה, הבניין הזה נראה כמו מנורה. והחלטנו להעיר אותו כל לילה. ובא אליי יהודה סקינה, ניצולת שואה, כשפתחנו את הבניין, והיא אומרת לי, אני בודדה, אין לי אף אחד בעולם, אבל כשאני הסתכלתי מהחלון, אתמול בלילה, היא באה אליי למשרד, וראיתי את הבניין הזה, וראיתי שהמנורה דולקת, אני הבנתי, היא אמרה לי את זה ברוסית, ואני אתרגם לכם את זה בעברית, שתומי פבידילי, העם היהודי ניצח, עם ישראל חי. זה מה שהיא אמרה לי. זה היו המילים שלה. היא ראתה את הבניין. והיהודי הזה, היהודים שבנו את הבניין הזה, בוגלובה וקולומויסקי, שאתה שואל אותו, למה החלטת להשקיע 100 מיליון דולר באוקראינה כדי לבנות בניין? הוא אומר, אני לא יודע למה, אני לא מבין למה בניתי את זה. זה הרבה בונה את הבניין, הרבה ממשיך לבנות את העם היהודי ואת העתיד של העם היהודי. הלפרין, מה המצב עם הזמן? כמה זמן זה כבר? אה? זה סיפור טוב. הלפרין איש מאוד אפקטיבי. הוא נתן לי לפני זה הוראות מה לדבר, איך לדבר, אבל הבעיה היא ששכחתי את הנייר בבית. חוץ מזה, הוא נתן לי גם וודקה קצת. יש יהודי בשם בוגלובוב, יהודי מאוד יקר. זה הכל יהודים של הבעל שם טוב. ודיברתי איתו היום, אמרתי לו שאני הולך לדבר בפני חסידי חב"ד ובפני המשפחה שלנו, זה הכל המשפחה שלנו. אז הוא אומר, תשמע, תעשה קצת לחיים. עכשיו, באוקראינה קצת לחיים זה בקבוק וודקה. אז עשינו קצת לחיים. ותספר להם איך אנחנו נשארנו יהודים. בזכות מה? בזכות הרבה. ואני רוצה לספר לכם עוד סיפור אחד. מדברים על כך שיש בעולם 15 מיליון יהודים, 16 מיליון יהודים. הרבה בזמנו אמר משהו מאוד מפליא. שיש בברית המועצות בין 3 ל-10 מיליון יהודים. ואנחנו לא הבנו איך הרבא אומר כזה דבר. אצל הרבא הכל בדיוק. כל דבר צריך להיות בדיוק. פתאום הרבא אומר 3 מיליון, 10 מיליון, אז מה, איפה זה עומד? הרבא התכוון שאם אנחנו כשלוחים של הרבא נשב ולא נעשה שום דבר, אז יהיה 3 מיליון יהודים בחבר העמים, בברית המועצות. ואם אנחנו נתאמץ ונעבוד ונחפש, אנחנו נמצא 10 מיליון יהודים. ויש יהודים בלי סוף. בברית המועצות, כמו שהרבי הבטיח וכמו שהרבי ראה, אצלי בבניין יש קונסוליה ישראלית ומשרד סוכנות, אני רוצה שתדע מזה, מרקץ. מרקץ, אתה שומע? שתדע לך שאצלנו באוקראינה, מי שמעודדים עלייה לישראל זה שלוחי חב"ד. מה הסיבה? הסיבה היא, כיוון שיהודי שמגיע לארץ ישראל, אנחנו יודעים שהנכדים שלו יהיו יהודים, ובאוקראינה יש בעיות עם התבוללות וכולו וכולו. על כל יהודי אבל שעולה לארץ מוצאים 3 יהודים חדשים. לפני כמה ימים הגיע אליי יהודי על המשרד, והיא רוצה להתקבל לארגון החסד שהקמנו. ארגון חסד, היא רוצה לקבל עזרה, היא ניצולת שואה וככה היא אומרת, אבל אין לה מסמכים. היא לא יכולה להוכיח את היהדות. התחלתי לשאול אותה, יש לך מסמכים? היא אומרת לי, לא, יש לך איזו הוכחה אולי שמחגים, מצות? היא אומרת, לא, אני לא יודע, אני יתומה. בגיל 10 לא היה לי הורים, שמו אותי, הכניס אותי לבית יתומים, אני לא יודעת בדיוק מי אני וכולו וכולו. והיא לא יכולה להוכיח, ואני אומר לה, תשמעי, אני צריך לכתוב מכתב כדי לעזור לך לקבל עזרה ל-Claims Conference. ה-Claims Conference זה הגרמנים. הגרמנים נותנים עזרה לניצולי שואה, אני חייב לכתוב איזו הוכחה. הם מאמינים לי, הם סומכים עליי, הם יודעים שאני לא לוקח שוחד כי אני חבדניק, אבל בכל זאת צריך, בכל זאת איזה משהו.
אין לי כלום. אני לא זוכרת שום דבר. והיא כמעט והולכת מהמשרד ובבחיות, כי היא צריכה באמת את העזרה. ואז היא אומרת לי, אתה יודע מה? נזכרתי משהו. כשהייתי בתשע, זה היה לפני שאימא שלה נפטרה, היא אומרת לי, שאימא שלי הייתה כועסת מאוד, ועכשיו תחבו את המצלמות, כי הולכים להגיד משהו שהוא קצת לא כל כך מתאים, שהייתה כועסת מאוד, היא הייתה אומרת לי, קיש מירים תוכס. כששמעתי את זה ממנה, כתבתי לה מכתב שהיא יהודיה. אני רוצה להגיד לכם, וזה היה העיר של הרבה, וזה היהדות של הרבה, וזה מה שהרבה רוצה מאיתנו, שנמצא כל יהודי בכל העולם, ויש מאוד הרבה יהודים, ואני רוצה להגיד לכל הצעירים שנמצאים פה, אם אתם חושבים שכל המקומות תפוסים זה טעות, שהרבה רוצה איינמן דיבל, לקחת את העולם ולהביא את המשיח ולגרום לכך שיהודים יהיו בשמחה ויעריכו את היהדות שלהם, צריך עדיין עשרות אלפי שלוחים בעולם שיפעלו את העניין. ומי שלא מאמין לי מוזמן לבוא לדניפר, לעיר שלנו, ופה יושבים איתנו רב שולם נחשון, איפה שולם נחשון הוא פה? שולם נחשון פה? ומאיר סטמבלר ומנדי גולדשמיד, שמעתם על מנדי גולדשמיד? יש לו רשת מסעדות באוקראינה. אני רוצה להגיד לכם שבדניפר, בעיר שלי, יש 50 אלף יהודים ו-50 שלוחים. לכל אלף יהודים יש משפחה של שלוחים. וככה אמור להיות בכל העולם. לכן תושבי כפר חבד, אני מציע שתפסיקו להתעסק עם כל השטויות ותצאו לעולם לשליחות. אני רוצה להגיד, אתם נראים טוב, אתם אנשים מוכשרים, ואני רוצה להגיד לכם שאז המחלוקות גם ייגמרו פה. ברגע שאתם תצאו לשליחות, אז הקלוסטרופוביה פה תיגמר. אתם תצאו לעולם כי העולם צריך אתכם כדי להביא את הגאולה ולפעול מה שהרבה רוצה מאיתנו, גוט יונטב. ועכשיו ישרול יקנפרסטק רוצה להוסיף משהו. יישר כוח גדול, הרב קמינצקי, שחווינו איתו התוועדות אותנטית מהי, שימשיך לעסוק ברמה בעבודת השליחות ולהפיץ יהדות וחסידות בעירו של הרבה, עיר המלך, ויביא את מושיח תקף ומיד ממש. ואנחנו מתקדמים.